שלום לחברים ממכון צמח דוד ללימוד התנ״ך והסוד. מה שלומכם? היום ד' כסלו בבוקר, ואתם בטח שואלים מה עכשיו, איזה שיעור, איזה לימוד. אבל תפסתי את הרגע הזה, ד' כסלו, כי זה תאריך שהוא כתוב בתנ״ך. יכולתי, לא היה שייך לתת את הלימוד הזה אתמול או מחר, היום. אמרתי אפילו שאין לי זמן, אבל זה עכשיו, היום. מה זה ד' כסלו? מה אתה רוצה? אנשים עסוקים בדברים. ד' כסלו זה נבואה בזכריה, תכף אני הולך להגיד לכם. נבואה בזכריה פרק ז' פסוק א', בד' כסלו הייתה נבואה. אנשים יכולים לומר, רגע, מה... אנשים עסוקים באיך לגמור את החודש, פרנסה, עניינים, משפחה, תקלות, ואתה... כן, יש אנשים שלא עסוקים בלגמור את החודש, ברוך השם, אבל עסוקים באיך להתחיל את החודש. חודש כסלו, חודש טוב ומבורך, אני אברך אתכם. תאריך שמופיע בתנ״ך, וכאן אני מתחיל את השיעור שלנו, אני עובר לדום. זה קרה לי גם בה' תמוז, זה קורה, מי ששולט בכמה תאריכים בתנ״ך. מה זכריה הנביא זורק לי את חודש כסלו, ארבע בחודש כסלו, והוא גם אומר, בחודש התשיעי בכסלו. היה שם סיפור, שאנשים באו לשאול, הרי התחיל בית המקדש השני להיבנות כבר שנתיים, אז אולי לא צריך כבר להתאבל בתשעה באב, ושאלו, שלחו מכתבים, כן? שלחו מכתבים לארץ ישראל. והנביא עונה להם, נתנו על זה פה שיעור פעם, הוא עונה להם, תקשיבו, זה לא הקטע עכשיו, צמים, לא צמים, לסמן וי, בואו תשנו את המידות שלכם, תהיו אנשים טובים וצדיקים, וזה יהיה הסיפור שלנו, התיקון, תיקון החברתי, התיקון של המעשים, התיקון של אדם לחברו, בן איש לאשתו, כל הדברים הפשוטים. ואז הוא נותן פה צרור של נבואות בזכריה, שמי שיודע תנ״ך יודע לשמוח בנבואות האלה שמחה אדירה. אפילו סתם ככה, ברוב היהודי, נכון, יש אבנים כאלה גדולות, שכתוב שהם מייחסים אותם לבית ראשון, עוד ישבו זקנים וזקנות בירושלים, ואיש משענתו בידו מרוב ימים, מכירים את זה שם במרכז של הרובע, איפה שהם מסעדות וכל זה, בית נסת החורבה, זה לקוח מפה. זכריה אומר, עוד ישבו זקנים וזקנות, והוא אומר, ואני אביא את עם ישראל לארץ ישראל, וקינאתי לציון קינה גדולה, ותדעו לכם שהכל נבואות טובות, הוא נותן פה צרוב של נבואות טובות. אבל אני תהיתי, גם שלחתי לרבנים, שלחתי עכשיו לרב יואל בן נון, לאנשים שיודעים תנ״ך, לפעמים התנ״ך לא אומר איזה תאריך, ולפעמים הוא אומר, ולפעמים הוא אומר ומכפיל, בחודש התשיעי בכסלו, בארבעה לחודש התשיעי בכסלו. תהיתי עם עצמי, מה אתה צריך להגיד את זה? חבר'ה, אנחנו לא מתעסקים פה עם עיתון, ולא עם ספר יוקרתי. מתעסקים פה עם דבר השם שהוא נצח. והוא עובד, עבד ויעבוד, וימשיך להיות חי, נושם ובועט כל חיינו. בכל אופן, ככה אני חי את זה. אני יודע שהרבה תשאלו, אם יש שיעור כזה באינטרנט, אני לא מאמין שיש שיעור כל כך מהסוג הזה. שידבר על ד' בכסלו, מה זה הסריטה הזאת? מה זה השיגעון הזה עכשיו? אבל זה לא שיגעון. באמת, הנביאים היו נקראים משוגעים. זה, או שזה משוגע, או שזה קליעה בול. זה, ההבדל בין הוזה לחוזה הוא קל מאוד, זה כמו חמץ ומצה. ההי, תשלים אותה, זה יהיה חטא. הוזה או חוזה? אנחנו בנים של נביאים, אז אין לנו נבואות שלמות, אבל אנחנו, יש לנו בתוכנו ובתוככם, רסיסי נבואות מנופצות, שזה נראה כמו שאריות, שיגעון של משהו, אבל זה דברים אמיתיים, לכשנשלים אותם, לכשנתמם אותם. יש לי התחלה של תשובה, וזה קשור להכל, רק שתדעו לכם, אני לא תופס פה איזה עניין צדדי, זה קשור לחודש כסלו, שהיה בזמנם בבית שני, תחזיקו ראש, חודש שמח. כי בסופו, כבדלת כסלו, הם קמו ויסדו את היכל השם בשנה השנית לדריווש. פה בשנה הרביעית לדריווש הם כבר בשמחה מסוימת, וזה הופך להיות לאט לאט חודש שמח, אני הולך להסביר למה. הפירוש של המילה כסלו זה כסלה, תקווה. אל ישובו לכסלה. הלא יראתך כסלתך, אומרים ראי איוב אליו. כסלה זה ביטחון. תראו בתהילים. ישובו לכסלה, כסלתך, כן? לא רוצה להיכנס לאפשרות השנייה של כסילות. אני נשאר באפשרות החיובית, הפשטית יותר.
וזה גם בעזרה פרק י', תסתכלו שם, הם החליטו להוציא את הנשים הנוכריות, ולהתחיל ב-20 לחודש התשיעי, שם לא כתוב בכסלב, אבל כתוב 20 לתשיעי, החודש התשיעי זה היום, כן? כסלב, ניסן, אייר, סיוון, תמוז, אב, אלול, תשרי, חשוון, כסלב! זה חודש עם תקווה ואני אסביר למה. עכשיו אני הולך להכניס לכם את כל החיים שלכם בפנים, זה נראה לכם משהו צדדי? לא. הסוף שנה האמיתי זה כסלב. סוף שנה הרשמי זה אלול, ואז מתחיל תשרי, זה רשמי בתורה, אבל הסתתר לנו בחזל ובימי בית שני, המשך שלו. לא סתם, תחזיקו ראש, אתם מחלקים את הנידונים ביום ראש השנה, אבל מחלקים פתקה טובה בהושענא רבה, אבל פתקה של החסידות, והחג החזק של החסידות הולך להיות עכשיו בסוף החודש הזה, ית כסלב, כב דלת כסלב, חנוכה, מה יש לך? בדניקים מזה? אל תגידו לי, הם חוגגים את זה הכי חזק, עם המנורות והחנוכיות, כי זה הסוף שנה, זה החותם האמיתי, כמו שמופיע 3 פעמים בספר חגי, וזה הפך בזמנם לחודש שמח, כי בשנה השישית לדריווש, מהשנייה לדריווש עד השישית, הם גמרו את זה, את בניין הבית השני. הם התחילו אותו הספתח היה בכ"ד כסלב, יום שום אבן אל אבן בהיכל השם, וזכריה, זה זועק בזכריה, תעיינו, זה זועק בחגי. ואז תיקחו את ה-20 בכסלב, תיקחו את ה-4 בכסלב, תיקחו את הכ"ד בכסלב, 24, סוג של שמחה בחודש של החיתום. זה לא סתם, תכניסו את עצמכם עכשיו למשהו אמיתי, אני לא מקריץ, אין לי זמן לומר דברי תורה סתם, בכלל לא רוצה. רק דברים שיכולים לעשות איזושהי רעידה בנפש. שאתם יודעים שבאמת הפתק האחרון והסיכוי לשנות זה עכשיו. למה? כי בחג הסוכות התורה רומזת לך, זה הסוף הרשמי, אבל בינינו זה לא הסוף. בחג הסוכות תעשה לך, סליחה, באוספך מגורנך, אמרתי את זה 900 פעם, ומעקבך. מה עם מצהריך? מבחינה חקלאית יצריך השמן? ובחנוכה זה לא עכשיו. אז חג הסוכות וחגי תשרי והדין וחיתום הדין וחג המים ומה שאתם לא רוצים, זה אז. אבל התורה יודעת ומסתירה את חג השמן, לשון שמונה, לשון נס, שיבוא מועד ב', כמו תלמיד שאומר, הרב תן לי מועד ב' ואני אצליח. תן לי מועד ג' אפילו. שם יש, אפשר לראות שם. בחגי זועקים 4 תאריכים. א' אלול, כף ד' אלול, כף א' תשרה, וכף ד' כסלב. ועד אז, באמת אין ברכה אמיתית. אפרופו הבצורת וה-30 מעלות כל יום עכשיו, אתם שואלים את עצמכם, נובמבר, מה זה? 31 מעלות, 32? מה זה החום הזה? מדליקים מזגנים. בינינו, אף פעם לא ירד גשם רציני בישראל, או אף פעם לא ירד עיקר החורף לפני חנוכה. תמיד זה אחרי חנוכה, שבועיים, שלושה, אז מתחיל העסק. דצמבר, ינואר, בסדר. זה עובד לפי שנת השמש, אבל זה גם עובד לפי התפילות והנבואות שלנו. אז תמיד יש בצורת, גם בחגי, הייתה בצורת, לא היה מלא לאכול. והשפע הגיע אחרי שנחתם הדין סופית. הפתקים לא של הושענא רבה. אלא הפתקים שהחסידות עלתה עליהם, והחסידים הצדיקים הגדולים, המקובלים, ידעו והבינו מה מדברים. כי החסיד הראשון, אם תרצו פה, זה חגי הנביא, שאמר להם, יש מועד בית, יש. תחזרו עוד, תתקנו דרככם, יהיה בסדר. יהיה בצורת, אבל עד חנוכה, שנת הזית, השנה הקלנדרית, מסתיימת בזית, באור. ולכן גם הגויים ישבו את עצמם אלינו, בקטע הזה של תמיד חנוכה מתנגש עם ראשון לראשון או משהו כזה, תמיד, לפעמים, כן? וזהו זה סילבסטר או שזה חג של היו... אתם מכירים את זה? אז תלו גם את זה וגם את זה בפתח הבית. זה לא סתם כל זה, זה היסטוריה שבדם שלנו. רבותיי, זה בדם. אני לא יכול ב-20 דקות לתמצת דברים של 20 שעות, אבל לחכמים שכמותכם תבינו, זה קודים יש כאן. קודים איך לחיות ואיך יהיו החיים שלנו ושלכם. אז הוא פותח, פתחתי בתאריך עלוב ב-4 בכסלב לתשיעי. מה זה מעסיק אותך? אפילו רבנים
לא מתעסקים עם זה, מסכנים הרבנים עסוקים בקשר, לא קשר, הוא פתח מסעדה, הוא בלגנים, הוא איש לאשתו, הם רבו, תן להם גט, מסכנים הרבנים, במה הם שקועים? בלעזור לאנשים באיך לחיות. אבל אין את הפנאי, וגם אם יש פנאי, אין פניות. אתם יודעים מה זה פנאי? יש לי 4 שעות, אבל הראש שלי לא שקט, ואז לא הייתה לי פניות, ולא עשיתי כלום ב4 שעות האלה. צריך ברכה בתוך הפנאי. הפנאי להתבונן. זה קשה מאוד בדור שלנו. הכל מהיר, הכל רכבות, אוטובוסים, טלפונים. אין זמן להתבונן. אפילו ב2 בלילה אתם תשמעו מסעיות ואוטובוסים ואנשים ונוער. צריך להתבונן. ואני קורא להתבונן. אז מהדלת כסלב הזה, הגעתי לקף דלת. החודש הזה הוא אהוב בימי בית שני. יש גם בנחמיה הוא פותח בכסלב. זה סוג של חודש ששם את חותמו, כאילו הוא היה חבוי והוא עלה. אתם תראו בתורה, ב5 חמישי תורה לא תמצאו התעסקות ב... לא ב... אין שם לא חשבן, לא כסלב, לא טבת. רוב ההתעסקויות הן בקיץ. תראו פרשות בעלותך במדבר. כל ההתעסקויות שם זה מניסן ואילך. הקיץ, הקיץ! חורף אין כלום. פתאום פה נתנו מקום בביטוי לחודשי... בפרט לכסלב, שהוא חותם מסוים, שהוא חותמת, חותמו של כהן גדול. זה חותם השנה. זה סיום, זה הפיניש האמיתי, ואז מסתיימת השנה החקלאית, הקלנדרית. אם תירושך ויצהריך, אני רוצה את יצהריך, אל תספר לי סיפורים, באוספך מגרונך ומעקבך. תמיד בתנך זה הולך ביחד. לגנך, תירושך, יצהריך. התורה הסתירה את יצהריך. והנה בספרי ימי הבית השני, דהיינו חגי, זכריה, אם תרצו מלאכי, עזרא, נחמיה, זה צף כמו שמן החודש הזה. שמיני, מעבר לשבע ולסובע, אפרופו מספרים וקבלה, שדיברנו, וסוד, תנשמו משהו חדש. ועד אז תמיד יש, זה בסה, השנה היא חשבן וכסלב, ותמיד בסה. אין חגים, וזה, ואין גשם רציני, אבק במדרגות, אבק. זה לא זה, איפה? אחר כך יבוא העסק, כשתיגמר השנה החקלאית ותתחיל שנת החריש. חריש, חריש פתיח, חריש, זה סוגים של חריש, איך העסק מתרומם עם החקלאי, ועם השנה בכלל זה שמיטה ומעוברת וציפייה למשיח והכל. אז ניסיתי ככה לעורר מפינה מסוימת, והוא אומר הרבה כה, כה, כה אמר השם כה, כה זה גם קוד של מלכות 25, והמקדים שלו זה קד, קד שמן, קד כף דלת, וזה בעצם הספרים שגרמו לתנך להפוך להיות כף דלת, ספרים, לחתום אותו ולהשלים אותו. אם תרצו מבחינתי הספר הכי חשוב בתנך זה דברי הימים, הספר ה-24 שהוא חותם, או תרצו ספר העזרה שהוא ה-24, הוא חותם את העסק ואומר בואו תראו, וכשאתה חותם את התנך אז אתה יכול להבין אותו, תקרא אותו בהתחלה, כמו שאמר פעם ז'אבו ארליך, הוא אמר הייתי רוצה ללמוד את התנך לא מפה בראשית, כולם מתחילים ומתייאשים באמצע, אני רוצה ללמוד אותו מפה מהסוף שלו, בעזרת השם בבר מצווה של בני נעשה סיום על התנך, ו את החמישה פסוקים האחרונים של התנך, אותם ננתח. מה זה שם הצרת כורש, פעם שנייה, והשמיטה, ו-70 שנה וכל זה. אבל זה עניין אחר. אני מקווה שבמהירות שדיברתי, תעצרו ותתבוננו. אני ריכזתי פה הרבה דברים, הרבה קודים אמיתיים, שהם חיים, נושמים ובועטים בתוכנו. יהיה רצון שנזכה לחודש של כסלב, כסלה, תקווה. אור, לא סתם לברך בלי להבין מה אומרים. ולא של כסילות, כן? אז בהצלחה ובעזרת השם הצלחה רבה לכל עם ישראל, בשורות טובות.